يتجدل بيتكداش شيء من ربك بعلمدي برد خير بيت إسرائيل بعجلة وبزمان كريم بإمرو آمين يتجدل ويتكدش Yeah.
كان Oh,
על ליבך כחותם, שיא
لم نتسيح على جديد لأسف. أمينو لإلهيم وزينو هريعو لإلهي يعقوب سعوزي مغاوت نطوب כי נור נעים עם נבל תקעו בחודש שופר בכסר ליום חגינו כלחוק לישראל ומשפט אלוהי יעקב ועדות ביוסף שמו וצאתו על ארץ מצרים שזד לא ידעתי אשמע אסיר אותי מסבל שכמו קבל מידוד תעבור נם בצר קראת מאחר יצקה אין חרסת רם איפה חמילי בסלע שמעמי בעיד הבא ישראל אם תשמע לי לא ירבך אל זר ולא תשתם בן אל מחר אנוכי אדוני אלוהיך אמרך מארץ מצרים אחרי פתיחה ברגעו ולא שמע מי לקולי וישראל לא אבי ואשלם חיום ושירות ליבק אלכו במועצותיהם לו עמי שומע לי ישראל מלאכי אלכו כמעט אויביהם אכניע ואז הרם אשיב ידי בצנא אדוני חשור והיתם לעולם ויחי לאום לחלם חיתם ומצום דבר שנעיין ויאכילה ומחלב חיטה ומצור דבש אסביעך יתגדל ויתקדש ויצמח פורקנה ויקרב משיחה בחייכון וביומכון ובחיידכון בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש שמח רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך שירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן ברכו את השם המבורך לעולם ועד
ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בדברו מערים ערבים בחוכמה פותח שערים בתבונה משנה עיתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים ומשמרותיהם ורקיע כרצונו בורא יומם ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור המעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו ברוך אתה השם המעריב ערבים אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן השם אלוקנו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך וחוקותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אמן השם אלוקיכם אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא השם אלוקנו ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו הפודנו מיד מלאכים הגואלנו מלכנו מקו כל עריצים האל הנפלא עלינו מצרינו המשלם גמול לכל אוהב נפשנו השם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלנו המדריכנו על עמות אויבנו וירם קרננו על כל שונאינו האל העושה לנו נקמה בפרעו באותות ומופתים ואדמת בני חם המכה בעברתו כל מחולי מצרים ויוציא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם המעביר בניו בין גזרי ים סוף ואת רודפיהם ואת צונאיהם מתומות דיבה כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך אדוני אלוהינו ראו בניך על הים יחד כולם
הודו וימליכו ואמרו אדוני מלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה השם גאל ישראל. השכיבנו אבינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים טובים ולשלום. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו מלכנו בעצה טובה מלפניך. והושיענו מעל למען שמך, והגן בעדנו ופרוס עלינו, ועל ירושלים ירח זוכת רחמים ושלום. ברוך אתה השם הפורס זוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. אמן. שמחתכם ומועדכם ובראשי חודשכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זמחי שלמכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם. התגדל והתקדש שמה רבה, בעלמא דיבר הכינותי וימליך מלכותי, ויצמח בורקני ויקרב משיחי. בחייכון וביומכון וחיי דכון את ישראל, בעגלה ומזמל קריב ואמרו אמן. יהא שמה רבה מברך לעולם, לעלמי עלמיים, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלה. שמה דקודשה בריחו לעל מן כל ברכתה, שירתה דלמאתה ונחמתה, דמירן בעלמה, ואמרו אמן. הללויה, הללויה בקודשו, הללויה בגיעוזו, הללויה הללו בדק השופר, הללו בנבל וחינו, הללו בטוב ומכון, הללו במילים ועוגב, הללו בצלצל נשמה, הללו בצלצל תרועה, כל הנשמה תהלליה, הלליה. שפניך יעקב סלע, תראו שערים, מה ש...
הכבוד. אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, סירום שערים, ראשיכם, וסום פתחי העולם, ויבוא מלך הכבוד, מי הוא זה? מלך הכבוד, אדוני צבאות, מלך הכבוד. עצום לפניך השם, האל הגדול, הגיבור והנורא, עשה למענה ולמען קדושת המזמור הזה, והשמות הקדושים הנזכרים בו, ולמען קדושת פסוקיו, ותיבותיו, ואותיותיו, וטעמיו, ולמזיו, וסודותיו היוצאים ממנו, ולמען שם הגדול והקדוש, היוצא מפסוק, ואריק אותי לכם ורחעת בלידי, ומפסוק נשא עלינו על פניך השם, שתכתבנו בספר פרנסה וכלכלה, שנה זו בכל שנה ושנה, לנו ולכל בני ביתנו, במילוי וברווח ולא באיסור ולא בעמל ותורח, בנחת ובשלווה ובשקט ובטח, כדי שנוכל לעבוד עבודת הקודש וקדושה וטהורה בלי שום טרדה, פרנסה שלא יהיה בה שום בושה וכלימה, ואל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם, כי מידך הפתוחה והקדושה, והצליחנו והרוויחנו, בכל לימודנו מעשי ידינו ועסקנו, ויהיה ביתנו מלא ברכת השם, ונשבע לך ונהיה טובים, אמן כן יהי רצון. ברכו את השם המבורך, ברוך השם מבורך לעולם ועד, ברוך השם המבורך לעולם. שלא עשנו כגוי הארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, שמשתחלים לבית בריק ומתפעלים אלינו לא נושיע, ואנחנו משתחבים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד את הארץ, ומושב יקרוב השמיים מעלו שכינתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו ואין עוד אחר, אמת מלכנו ואפס זולתו, ככתוב בתורה, וידעת היום והשבות האלה לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל בעל הארץ ותחת אין עוד, על כן נקבל לך, אדוני אלוהינו, לראות מהרה ותפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ והאלים כנות יקרתון, לתקן עולם ומלכות שדי, וכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל אישי הארץ, יכירו וידעו כל יושב ותבל, כליך תכרה כל ברך, תשבע כל לשון, לפניך השם אלוקנו יכרעו ויפולו, ולכבוד שמך יקריתנו ויקבלו כולם את מלכותך, ותמלוך עליהם לעולם ועד, כי המלכות שלך היא, ולעולם מעט תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך השם ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד. שמו אחד יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא בין עת אלה וישאו אותו אחד בין יחיד כיחודו מהילד וגם אין סוף ליחדו אותו אם לא Israel, que Moshe, Navi, o
למותו גומר איש חסיד כליחנו נותן לרשרה כרשעתו ישלח לקץ ימים ושיוכלו לבנות מחגק ישועתו מתים יחייל ברוב החסדו ברוך עד שם תהילה